שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-26 במרץ לאפריל, ל-4 באפריל 2021. פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים, האנרגיה שכולנו ובני ובנות כל המזלות שוחים בה, שמשפיעה על כולנו, ומנסה ככה לתת לכם קצת השראה והדרכה. אני גם תמיד אמיתית איתכם, תמיד משתפת אתכם בחיים שלי. חלקכם נחשפים לסרטונים האלה יחסית רק עכשיו, חלקכם כבר עוקבים כמה שנים ומלווים אותי לאורך השינויים שלי. אז באמת בשלושה ימים האחרונים אני ככה נענקתי ומאוד מאוד ניסיתי ולא הצלחתי להביא את עצמי לעשות את הסרטונים האלה. מהסיבה הפשוטה שאני צריכה להעניק לכם הדרכה והשראה. ולא הרגשתי שאני יכולה לעשות את זה. והיום החלטתי שאני פשוט אהיה אמיתית, כמו שאני תמיד. אז אני רוצה ככה לדבר איתכם גם על הזמן הזה בשמיים, איך שהוא מתקשר גם למה שעובר עליי בחיים, על מה שהרבה מאיתנו עוברות ועוברים עכשיו. יש לנו בשמיים ירח מלא, במזל מוזניים, מזל שמדבר על הערך, הסיפוק שאנחנו מקבלות ומקבלים מאהבה, ממערכות יחסים, עם אנשים אחרים, תהה מערכת היחסים אשר תהה. הירח הזה עומד מול השליט של מזל מוזניים, שנמצאת בלב השמש, הלוא היא ונוס, אלת אהבה ומערכות היחסים, ואותה ונוס בלב השמש אינה שם לבד. היא צמודה אל חירון. חירון הוא הפצוע מרפא. מקום שגם אנחנו פצועים בו מאוד, אך גם יכולים לרפא דרכו לא רק את עצמנו, אלא גם את האחרים סביבנו. אז כרגע, מערכות היחסים שלנו עם האחר תהיינה אשר תהיינה. בין אם הן רומנטיות או עסקיות. וכן מערכת היחסים שלנו עם עצמנו. עם הגוף שלנו, עם הערך העצמי שלנו, כל אלה ככה על שולחן הניתוחים. וכרגע הניתוח מגלה שיש איזושהי פציעה, שיש איזושהי רגישות, שנדרשת טיפול, נדרשת ריפוי, והעבודה המאוד מדויקת הזאת יכולה לעשות אך ורק בידיים של גנן או גננת שמודעים לעובדה שהם כרגע שוטלים שתיל דק איברים בעדינות, באהבה, ומתוך הוקרת תודה על היכולת בכלל לעשות את העבודה הכואבת הזאת. אז כרגע יש פוטנציאל עצום בשמיים גם להבין כמה ערך אנחנו רוצים ורוצות, משתוקקים ומשתוקקות לקבל גם ממערכת היחסים עם עצמנו, גם עם מערכת היחסים שלנו עם כסף, גם עם מערכת היחסים שלנו עם הגוף שלנו, כל מה שקושר ביחד את הערך העצמי שלנו, וגם ממערכות היחסים שיש לנו עם אחרים ואחרות, ואיך שהן משפיעות על הערך העצמי שלנו, ומה היינו רוצים, או כיצד היינו רוצים שמערכות היחסים האלה באמת ירגישו או ייראו. הירח תמיד מביא איתו נושא של שייכות, תמיד מביא איתו נושא של משפחה, תמיד מביא איתו נושא של קהילה, שהשייכות אליה אינה מותנה בדבר. יש משהו קדום שמשייך אותנו אל הדבר הזה, והוא ביולוגי. הוא לא תלוי אם אנחנו ילדים מוצלחים או לא מוצלחים, טובים או לא טובים, יפים או לא יפים. השייכות הזאת אינה מותנה בספק, וזה סוג השייכות שיש לנו למשל אל המשפחה שלנו, סוג השייכות שיש לנו למשל אל המוצא שלנו, בין אם אנחנו רוצות או לא רוצות, או אל הדת שבה נולדנו, אל הלאום שאליו נולדנו, אל העם שאנחנו חלק ממנו. כלומר, זה לא משהו ששואלים אותנו אם אנחנו רוצים או לא רוצים להיות חלק ממנו, אנחנו חלק מזה. וכאשר האדם חש ניכור מצד אותו החלק שאמור להיות הקהילה או המשפחה או השבט שלו,
הדבר הזה מאוד קשה. עכשיו, בהיותי טרנסג'נדרית ופעילה חברתית כבר המון שנים, אני יודעת, הבעיה הזאת מוכרת, שלקראת חגים יש יותר, יותר מקרי אובדנות, יותר מקרי אנשים מתאשפזים במחלקות לתמיכה נפשית. וזה קורה בעצם לכל האנשים שאו שהם לבד בגלל נסיבות חיים שלא בידיים שלהם, כמו יתמות, אחרי תאונות, נכות, whatever it is, או אנשים שבגלל ההחלטות שלהם, שלא התאימו לבני או בנות המשפחה שלהם מסיבה אידיאולוגית כלשהי או אחרת, נמצאים לבד. אז בקהילה הטרנסג'נדרית זה כבר ידוע שלקראת החגים הרבה מאיתנו מתפרקות ומתפרקים, מתוך איזשהו געגוע לביחדנס הזה, לתמיכה ההדדית, לקהילתיות, לשייכות שאינה מותנה בדבר. ואנחנו עושות כל מה שאנחנו יכולות כדי לתמוך אחת בשנייה. אז לי זה היה ברור שאני מדברת לפחות פעמיים ביום, גם בשביל הבריאות הנפשית שלי וגם בשביל הבריאות הנפשית שלהם, עם כל החברים והחברות שלי שאני יודעת שנמצאים במצב כמוני. גם עם החבר הנכה היתום, וגם עם החבר הגבר הטרנסג'נדר, וגם עם החברה הטרנסג'נדרית, וגם עם כל אלה שבעצם לא נמצאים מסובים סביב שולחן בחג הזה. והסיבה שאני מדברת אליכם את זה, ואומרת לכם את זה, היא שתבינו, אנחנו נכנסנו לעידן הדלי. עידן הדלי הוא לא איזשהו עידן אוטופי, כפי שהוא צויר ביוסף וכותונת הפסים המשגעת, The Age of Aquarius. לא. כמו כל עידן אחר, הוא יכול מאוד להיות דיסטופי, אם אנחנו לא נעשה אותו לטוב יותר. ובעידן הזה, הקהילתיות היא מפתח, הקהילתיות האנושית. להפוך לחברה אנושית. העידן של האדם הבודד המקודש, כפי שאנחנו, שהותמה בנו על ידי המערכות הקפיטליסטיות שבהם אנחנו גדלנו, שהאינדיבידואל חשוב מהכל, העידן הזה בחוץ. ומהר מאוד אנחנו כולנו ניווכח שבעתיד הלא כל כך רחוק, האדם הכי חזק יהיה לא זה שיש לו את אחר בנכסים לרשותו או כסף לרשותו, אלא האדם שיש לו את הרשת האנושית הענפה והעשירה והמגוונת והתומכת ביותר לרשותו. שהוא חלק מקבוצה שאת כוחה לא ניתן לכופף כמו את כוחו של היחיד. שהיא לא נותנת לחוליות בשרשרת שלה גם כשהן חלשות להיפרם ולהיקרה. וכך כל השרשרת עצמה הופכת חזקה יותר. זה העידן שאנחנו נכנסות ונכנסים אליו. ולכן, אני קוראת לכם, חבקו אחת את השנייה, חבקו את משפחותיכם, חבקו את חבריכם וחברותיכם. אל תשאירו אנשים לבד בחג, אל תשאירו אנשים לבד בשישי בערב. תפחו את הקשרים החברתיים. הם יעשירו את החיים שלכם. יתרכזו בסליחה על כל אותם כאבים וטעויות שנעשו בעבר. סלחו גם לעצמכם. לימדו להשלים ולהמשיך הלאה. יתרכזו במה שחשוב. באהבה שבלב. בדידות, המרירות, מניסיון, הורגת. אז אלה האנרגיות של הירח הזה, ויש לו פוטנציאל עמוק לריפוי במקומות האלה, אף על פי הכאב. פוטנציאל לא בהכרח אומר שאנחנו נצליח לרפא. יום שני, 29 לחודש, סליחה, גם בזמן הירח המלא,
וגם ביום שני 29 לחודש יש שני משולשי אוויר אחד אחרי השני שהירח יוצר. משולשי אוויר הם זמן מצוין לפתוח את הראש, להמשיך קדימה, להקליל, להיות יותר פופולריים, כלומר להיות יותר סביבת אנשים נוספים, להיות יותר חברתיים, ובעצם לא לשקוע בכל מיני מאמורות על פני הדרך אלא לגלוש מעליהם. וזה כמובן, זו כמובן השפעה שמעניקה לנו הרבה אנרגיה ויכולת להמשיך קדימה. ויום אחרי זה, ה-30 לחודש, ונוס, כוכב האהבה ומערכות יחסים, מקבל משושה משבתאי. זה זמן שיכול לבסס, לקרקע ולייצב גם את המערכות הכלכליות בחיים שלנו, כמו כסף והתפקיד שלנו בקריירה, וגם מערכות יחסים שהתחילו יכולות להפוך להיות יותר מיוצבות וארוכות טווח. בסך הכל, עוד השפעה שנותנת לנו את היכולת להיות אחראיים ובוגרים בקשר לנושאים האלה בחיים שלנו. עולם, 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 מלבד זאת, ה-30 לחודש הוא לא יום טוב, הוא יום רגיש מבחינה רגשית. כלומר, הרגשות שלנו יכולות להיות all over the place. שימו לב, לקחת איזשהו צעד אחורה מהרגשות ביום הזה, יום שלישי, וככה להסתכל על הרגשות שלכם, לאו דווקא להגיב להם. יום רביעי, ה-31 לחודש, משושה בין השמש לשבתאי. עוד השפעה שמעניקה לנו את היכולת לקחת אחריות על כתפינו ולהמשיך קדימה זקופות וזקופים. להתבגר בחיים שלנו וליצור דברים שיש להם טווח אסטרטגי, לא טווח של תפוגה מהירה. יום חמישי, יום עם הרבה אנרגיות פנימיות, יום שמצוין לסגירה של דברים שלא הספקנו לאורך השבוע. ויום שישי, מרקורי כוכב התקשורת במשושה לפלוטו הטרנספורמטור. אפקט קודם כל שנותן לנו את ההרגשה שאנחנו מסוגלות ומסוגלים להתמודד עם השינויים שקורים בעולם ולשנות את המהלכים שלנו בסביבה ואת החשיבה שלנו בצורה שבאמת תתעדכן ותטיב את המסלול שלנו. זו תחושה שנותנת לנו את זו השפעה שנותנת לנו את התחושה שיש לנו את הכוח הפנימי לעשות את זה, שאנחנו לא צריכות וצריכים את התמיכה שלה בחוץ, וזה כמובן לא רע. אממה, באותו יום יש גם T-square, בין הירח לבין מאדים לבין נפטון. ההשפעה של מאדים מרובה לנפטון, שתהיה מדויקת רק בשבוע הבא, בעצם הולכת ומתעצמת, וכשהירח נכנס לשם ועושה איזשהו T-square, שזה מבנה בשמיים, אנחנו נרגיש את זה יותר. המרובה הזה בין נפטון לבין מאדים הוא מרובה שמביא אותנו להתמודדויות עם כוח וחוסר כוח, עם יכולת וחוסר יכולת, עם פוטנציה ואימפוטנציה, עם הרצונות האישיים שלנו אל מול העולם. אז לשים לב לרגשות שלכם גם בשני לחודש, יום שישי, ובשלישי לחודש, יום שבת, מרקורי נכנס למזל תלה לשבועיים הקרובים. המילים שלנו והתקשורת שלנו והפעולות שלנו בסביבה יכולות להפוך להיות יותר ילדיות ואימפולסיביות. אנחנו צריכים להיזהר, לא להיות בוטים וישירים מדי וחסרי טקט. מה שכן, יהיה לנו מאוד קשה להעמיד פנים ולשקר בזמן הזה. זה יוצא החוצה, בדיוק כמו שזה באמת. וביום ראשון, הרביעי לחודש, יש יום שהוא קצת רגיש מבחינת האנרגיות הזכריות והנקביות. שימו לב, לא לריב אם אתם ביחסים עם אישה או עם גבר, לא לריב עם עצמכם גם כן, אלא באמת לדעת שהשונות משלימה. אני מזכירה לכם, יש עדיין 30% הנחה על כל הקריאות איתי ועל כל הקורסים והשיעורים הפרטיים. כמובן, תפיצו את הסרטונים האלה ותגיבו עליהם, זה חושף אותם ליותר אנשים. תודה לכם, שיהיה לנו שבוע מהמם, חג אביב שמח, קני הפיילר, להתראות.